הייתי באיזה חתונה, סיפרתי לכם של העולם, לא העולם הגבוה, העולם היותר נמוך, בוא נגיד. שומרי ראש, אחד בא עם איזה 17 שומרי ראש, שומרים מסביבו ככה. עכשיו, אני ישבתי בשולחן שלי, כל השומרי ראש עזבו אותו ובאו לקבל ברכה. אמרתי להם, חבר'ה, בוא נע, הוא לבד, שלא יודע, עשו לו משהו עכשיו. אני אומר לכם, מורידים את היד, אומרים, תן לי ברכה. תן לי ברכה, מה אני אברך אותך? שאני אחזור בתשובה. שאני אחזור, אומר, כולם, כולם, לא יוצא מן הכלל, כולם. יש להם פרצופים, אתה ואחד יסתכל עליו. אני אומר לך, יש לך פרצוף, הם מפתחים כאיזה פרצוף ש... תתעדה, תעלם, אל תהיה פה, כאילו, מפחיד כזה. ואתה יושב מולו, והוא מוריד את היד, ואומר לך, ברך אותי, הוא מחזיק את היד ומנשק אותך. עכשיו, אני מתרכז רק בטוב שלו עכשיו, אני מתרכז בטוב שלו. אני אומר, תשמע, הבן אדם הזה בא רב, הוא לא יודע כמה הוא מכיר אותי, אני גם לא רב מפורס, כאילו, בא בן אדם, יושב בחתונה פשוט. הוא מוריד את הראש, כאילו, והוא גבר, זה, אתה יודע, זה לא... הוא מוריד את הראש ומבקש ברכה לחזור בתשובה. אני ברגע הזה רואה בו יש, אני רואה בו אור, אני אוהב אותו, ותדעו לכם, אחים יקרים, עכשיו אני יכול להשפיע עליו. אני יכול, ועמדתי שם כמעט עד 1:30 בלילה. אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, ואנשים שגדלו באמת בשכונות לגמרי, מסכנים, מסכנים. אמרתי לאחד בעל המסכן, אומר לי, הרב, יש לי חרדות. אמרתי לו, לא, למה יש לך חרדות? הוא אומר לי, ירו בי 3 פעמים. מסכן. אנשים כאלה, אתה מבין, איזה סרט. אני אחד, יש לו חרדות, אשתו קצת מפחידה אותו. זה, אתה מבין, יש לו סיבה לחרדות. עכשיו, אני עומד איתם, באמת, אני אומר לכם עכשיו משהו מאוד מאוד חשוב, אני עומד איתם, אני מסתכל על הבחור, אני מחפש בו את הטוב, ואני רואה, הוא בורא, הוא מוריד מעות. אומר לי, הרב, אני בחיים שלי לא בכיתי, אני גבר. בחיים שלי, הוא עומד ומוריד מעות, הוא לא מסליח לפקוט, להפסיק לפקוט. נגעתי לו בלב. חיפשתי אצלו את היש, לא חיפשתי את האין. מה שאנחנו אוהבים לעשות, כדי להוריד את האחר, אנחנו אומרים, עזוב, זה בן אדם, מאיפה הוא בא, כמה דברים הוא עשה, כמה רע הוא עשה, כמה אני יודע, לא משנה מה. אתה מנסה להוריד אותו, במקום לנסות להוריד את הבן אדם שיושב מולך, תרים אותו ביש שבו.